שלום לכם, אנחנו ללא ספק בתקופה הכי פסיכית שהיינו עבר. אנחנו מנסים פה בבית לשמור על שגרה של בריאות ואופטימיות ואנרגיה, ואני משתפת אתכם בארוחת הבוקר שלי. אני כבר תקופה לא אוכלת ארוחת הבוקר, אני שותה את ארוחת הבוקר. היא מאוד מאוד בריאה, ואתם מוזמנים לנסות ולעשות ורסיות על הנושא משלכם. מה שיש למטה מושרה במים, גוג'יבר, אצות וצ'יה. מי שלא מכיר, אתם מוזמנים לקרוא בגוגל, נורא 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 בריא. שכבה למעלה, שמתי כוס של פירות יער. אם אני לא מוצאת טריים, אז אני שמה פירות יער קפואים, אבל שמתי מלא תותים, כי זה העונה של התותים, אבל אתם יכולים לשים איזה פרי שאתם רוצים. למעלה, יש קר דשא, ששמתי בו, אני פשוט מוצאת את הסבים הטריים באותו שבוע. כאן יש לי הבוקר חס הקל וטרד וקצת פטרוזיליה. עכשיו אני מוסיפה לזה כפית של פשטן, זרעי פשטן שהתרסקו להם בפנים. מגישה כמו בת יעוזיאל. כפית של חלבון טוב מהפונה. וזה שומן טוב, זה חלב קוקוס שגם נותן טעם נהדר. וגם שומן טוב, אז יש לנו שליש חלב קוקוס ויש פה כוס מים, כי אי אפשר לערבב את ההר דשא הזה בלי נוזלים. וזהו, ועכשיו יהיה רעש מזעזע לכמה רגעים. זה לא מאוד אטרקטיבי, המראה של הדבר הזה. זה נראה ככה. וזה ארוחת הבוקר שלי. והיא נורא בריאה, ואין שום נגיף של קורונה שיכול להתקרב אליי במרחק של מטרים אחרי הדבר הזה. ואתם יותר ממוזמנים לשתף גם את הארוחות בוקר הבריאות שלכם, או בכלל איך אתם מצליחים לשמור על שגרה שפויה ובריאה בימים האלה. להתראות בקרוב בתיאטרון.